איך קוראים לכם? איך קוראים לך? ותאל. אילן. יעל. ואני די.ג'יי, יהודה גולדשטיין. אני דיאל פרן. אני נועם מאיר. אוריה. לי קוראים יואב. יעל. רחלי, קוראים לי רחלי סייג, ואני אם בית בשעבה בגוש עציון. אני חנן. אני גלעד. יצחק. ואני איילת השחר. וידע. קוראים לי חדווה רון. איתמר. ומעיין. לי קוראים גני. ולי קוראים תותי. אז איך קוראים לכם? אני הדר ואני רכזת. אני מיכל, אני המנהלת. איזה קבוצה קצת. אני במשרד שקד. שקד. רימון. תגיד. בואו נסבר לכם משהו, עדי הייתי פעם בקבוצה בשקד, והוא נטש ועבר לארז. אין על ארז. לא, אין על שקד. רימון. ארז. תמר. שקד. אני רימון. בן כמה אתה? בן כמה אתה? 20. 20, אני בת 16. 17. איזה חוג את הכי אוהבת? איזה חוג הכי אוהבת? מוזיקה. אקטואליה. זה לא חוג, אבל קבלת שבת, אני אוהבת את זה אווירה, כי כולם ביחד. עצוב. בישול! מוזיקה. לא. חוג בישול אחי. כל אחד דעתו. חוג בישול לפי דעתי אחי. חוג בישול. חוג בישול, מה אנחנו מכינים בחוג בישול? פיצות. פיצות, מה עוד? פיצות תמשכו להם. אמנות. קהל שאקטואליה, כאילו, כל הלימוד, והאווירה, והצחוקים. חוג אמנות עם שרון. בישול! איזה אוכל אתה הכי אוהב בשלווה? פיתה. קוסקוס בקציצות. תראה. קצת טונה. מה שמכינים בחוג בישול בקבוצת ארז כמובן. עוגה. בננה. תפוחי אדמה או חדרה של? קוסקוס. אלא אבא. כמה שנים אני בשלווה? וואי, אני כבר לא סופרת. נראה לי כזה מאז שהקימו פה את שלווה. שנה ראשונה. אני שנה רביעית. 4 שנים. אני, זה השנה הראשונה שלי. וואלה, שתינו ביחד 3 שנים הגענו ביחד. נכון. עכשיו שנה שלישית. 10 שנים. אני עכשיו בשנה שנייה. שנה רביעית. עכשיו זה השנה הרביעית. אתה הכי אוהבת בשלווה. אורגן. אני אוהב יצירה. אני חושב את האווירה המשפחתית. אני ממש אוהבת את האווירה, ואת האנשים, את הצוות, והבנות שירות, והחניכים, החניכים פה מושלמים, ויש אווירה טובה, ושמחה, ופשטות. תאל. חוגים. איזה איש, סבות, צוות. קטן, הכי אוהב. מי אתה הכי אוהב בשלווה? וואו. רחלי. אין על רחלי בעולם. איך הם בכלל? וואי, אני ממש אוהבת את אדם. כן. אבל אין עליו בנות שירות. אין על בנות שירות, אין על בנות ועל שירות. רחלי ומיכל וואי, האופית. אבל אין. למה כדאי לבוא לעשות שירות בשלווה? אני אומרת בגלל האווירה שיש פה ממש כיף. בדיוק כמו ששמענו. בגלל האווירה, כן, מה עוד את אוהבת יהיה שמחה. וואלה, מקום מטורף, מקום משפחתי, אווירה, זה, צחוקים, חניכים, פגז, מהמעלה הראשונה, אין כאלה בכל הארץ. יש פה אווירה של השמחות, תגיד. גם בגלל המשפחתיות והאווירה הטובה, והחניכים, החברים על האהבה. פשוט כיף פה, זה כמו בית, במשפחה. לגמרי. כאילו אין, אני מאוד מאוד נהנית לבוא לכאן. חניכים שעושים טוב על הלב ומפיצים מלא אהבה, והאווירה שיש פה, והמשפחתיות עם כל הצוות. פשוט כיף לבוא לפה. תקשיבו, תגיעו לפה ואתם תבינו למה. אין על שלווה גוש. זהו. בהצלחה לכם בנות.